אווירה מאוד, הכל פה רגוע, אבל יש משהו במפרץ הזה שהוא מקסים במיוחד. אם תסתכלו ככה בשלטים, מה אמרתי מקודם על השפה היוונית, אין להם ד' ביוונית ואין להם ב'. אז כשרוצים לכתוב משהו עם ד', כותבים N ו-T. זה הופך את זה לד'. השם אדוניס היווני זה אנטוניס פשוט. הוא יוצא להם אדוניס. רוצים לכתוב פה בירה או בלי, אתם תראו את זה, כותבים M ו-Pi. כותבים בירה, אבל הם אומרים בירה. אין להם ב'.